הכל 180 שקלים ו-75 אגורות. אוי ובוי! כן, עבודה טובה. אתם רואים? אנשים צריכים כסף בשביל לקנות אוכל ובגדים וכל מיני מצרכים שמשפחות צריכות. עכשיו אני מבינה. אבל אל תשכחו את הסיבות האחרות לזה שמבוגרים עובדים. נכון, כמו לעזור לאנשים אחרים. נכון מאוד. כן, מורה זה בן אדם שעוזר כל שעה וכל יום לעזור, אם תרצו, אז בואו תפור שזה לא חלום. מי שעוזר, את גם עוזרים לו כמו במיינדים ובלי מורים כאלה היינו עבודים. כן, רופא זה בן אדם שעוזר כל שעה וכל יום לעזור, אם תרצו, אז בואו תראו שזה לא חלום. מי שעוזר, אז גם עוזרים לו כמו בידידים ובלי רופאים כאלה היינו עבודים. כן, שוטר זה אדם שעוזר כל שעה וכל יום לעזור, אם תרצו, אז בואו תראו שזה לא חלום. מי שעוזר את גרוזרים לו כמו בן ידידים ובלי שופרות כאלו היינו עבודים. יש הרבה אנשים שעוברים כל שעה וכל יום לעזור, אם תרצו, אז בואו תראו שזה